הראשון של כל ילדי ישראל בעולם כולו. הלא הם חיילי צבאות השם. ספר התורה הזה נכתב לפי הוראת נשיא דורנו הרבי שליט"א מלובביץ', לזכותנו ילדי ישראל בארץ ובעולם כולו. כולנו יחד, כל ילדי ישראל, שותפים בספר התורה ומתלכדים יחדיו כאיש אחד בלב אחד. We want Moshiach now. Kidon, what do we want Moshiach now?